חברתי, ערך רוחני, שיוכל, שיקום באזור שלנו כאן, ויוכל ממנו להמשיך להשפיע על הסביבה כולה. אז יישר כוח לך מוחי, יישר כוח לכל העוסקים במלאכה, ולכם ילדים שהקשבתם לסיפור עד הסוף. תודה רבה. אז קלטת הילדים, נכון, אתם רוצים לראות את הקלטת, אבל עוד קצת. הקלטת הזאת היא אחד מהפרויקטים הרבים של מרכז מורשת גוש קטיף צפון השומרון, האמן להטמיע את סיפור גוש קטיף בתודעה הלאומית. בנוסף, אנו עוסקים בהוצאת ספרים, הפקת סרטים, עשייה במרחב האינטרנט. מי שעדיין לא נכנס, מוזמן לגלוש לאתר האינטרנט החדש שלנו. גם לדף הפייסבוק אתם מוזמנים להיכנס, לסמן אהבתי, לייק. וכמובן מרכז המבקרים שנמצא כאן, שכבר בצורתו הארעית, ממש אנחנו כאן בקרווילה, מצליח לייצר אווירה משמעותית למבקרים בו. אני מתכבדת להזמין את מוחי בטר, מנהל מרכז קטיף להנצחת מורשת גוש קטיף וצפון השומרון. ערב טוב, וברוכים הבאים לכל האנשים שהגיעו לכאן, ראש המועצה, הרב יגאל קמינצקי, ההורים, הילדים שנמצאים פה ומתרגשים, אני לא אעריך כי הם כבר רוצים לברך והם רוצים כבר לומר את דברם. יישר כוח לאריאלה סביר שהצליחה לקלוט את מה שאנחנו רצינו, והמטרה שלנו הייתה להעביר את סיפור גוש קטיף לילדים, כי במרכז עד היום עסקנו יותר עם נוער ומבוגרים ולא היה לנו משהו שיתאים לילדים, וביקשנו מאריאלה, היא ישבה איתנו כמה פעמים כאן ואני חושב שהיא הצליחה, וכל מי ששומע את השירים האלה, השירים האלה לא יכולים לעזוב אותו והם חודרים אליו, וסך הכל המסר שרצינו אריאלה הצליחה להעביר אותו. אני רוצה גם להודות ליהודה אליאס שנמצא איתנו כאן, שהצליח לרדת אל הילדים האלה שנמצאים כאן וללוות אותם ולסחוף אחריו את הילדים האלה, והם מאוד מאוד היו מרוצים מהשילוב בינם לבינו, ואני חושב שההצלחה שלנו ושל הקלטת ושל של כל הפרויקט היא גם העבודת צוות שהצלחנו לעשות בעזרת המפיקים, שזה חברת ויזארט, בעזרת שלמה טולדו שנמצא איתנו כאן, שהוא היה מפיק של הבמאי, נכון, הבמאי, נמצא איתנו כאן חרובי, אדיר חרובי, שהוא היה אחראי על כל הצילומים והעריכה, ואני יכול להגיד לכם שהעריכה לקחה לנו המון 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 אנרגיה, והיה לו סבלנות, ושינינו ושינינו ושינינו, ולא, הוא לא התייאש, וישר כוח לאדיר. אני רוצה, אולי שכחתי פה מישהו, אז בכל אופן, לכל מי שעשה, גם מבחינת ההפקה וכו', לצוות שלנו, ללורנץ, להורית, שתמכו ועזרו ודחקו את הילדים והביאו כל מה שביקשו, החל מאוטובוס, ובהזדמנות זו אני רוצה גם להגיד תודה רבה למועצה האזורית חוף אשקלון, שעזרה לנו הפעם באוטובוס, שיאיר הזכיר, הם נתנו לנו אוטובוס לצורך הצילומים. אני רוצה להזמין כאן את הילדים, שהם כבר מחכים כאן הרבה זמן לברך, וגם לתת איזה שי לאריאלה וליהודה, אז אתם מוזמנים. אורחים יקרים, אנו שמחים מאוד שבאתם לראותנו. אנו מודים לכל אחד צוות הסרט. תודות. שלמה, ציון, צביקה, מיטל, יאיר, לורנץ,
אורית, יהודה וכל שאר השחקנים שלא הזכרנו, מצטערים מראש. שמחים שבאתם ונקווה שנזכה לעבוד איתכם שוב בעתיד. ניפגש רק בשמחות, אוהבים שחקני הסרט. תודה לאריאלה! אז אריאלה, אנחנו רוצים להזמין אותך לכאן. הכנו לך כאן שי, שמבטא את 35 שנות התיישבות בגוש קטיף, עם הדקליטור, עם בול לציון 35 שנה, עם מעטפת היום הראשון. לאריאלה בהוקרה על הצלחתך המדהימה להעביר את החוויה הגוש קטיפית לתוככי הלבבות של הצעירים ומבוגרים באופן כל כך רגיש ונאמן. מרכז קטיף להנצחת מורשת גוש קטיף בצפון השומרון. יהודה, אנחנו רוצים להזמין אותך לכאן. קלטת הילדים כשמה כן היא, בנויה בעיקר על ילדי הגוש שהיו השחקנים המרכזיים בקלטת. אבל כמובן היינו צריכים מבוגר חי, והזמר יהודה אליאס נבחר לתפקיד זה. יהודה ידע לתת לילדים הצעירים את תחושת הביטחון של השחקן המקצועי, להוביל את כל הקלטת בקולו המהמם, ולהשרות רוח טובה עם החיוך הנצחי שלו על כל תהליך ההפקה המלחיץ. תודה רבה. ויש לך כאן תמונה מהים בגוש קטיף, עם חול של גוש קטיף, לא בגרביים, בתמונה.